ספר שחוסר אפילו אות אחת, אין בו קדושת ספר תורה, אומר הרמב״ם, ואין קוראים בו בציבור. יש לעיין אם משה רבנו קיים מצוות כסיבה ספר תורה, שחסר לו 8 פסוקים. במסכת בו בבסרו ובמסכת מנוחות, ויומוס שם משה, מי כותב זה? מחלוקת, רב יהודה בר אלוהי ורבי שמעון בר יוחאי. רב יהודה אומר, יהושע כתובו. אפשר משה כותב שקר? תורת אמת? ויומוס שם משה כתב יהושע אחרי פטירתו של משה רבנו. בחס הדור. רבי שמעון בר יוחאי אומר, לא. אפשר ספר תורה חסר אות אחת? זה לא ספר תורה. וכסיף, לקוח את ספר התורה הזה, משה רבנו, ציווה ליהושע לקחת את הספר תורה ולשים אותו בצד ארון ברית השם. וכי זה נקרא ספר תורה, אם חסר אות אחת? אלא משה כתב בדמע, הוא כתב, הוא בכה, או כתב מבולבל, לפי הגר"א. השאלה נשאלת, מי כתב לקוח את ספר התורה הזה? הרי הספר התורה לא היה כתוב. האם משה רבנו קיים מצוות כתיבת ספר תורה או לא? ובפרט לו לשיטת רבי יהודה בר אלוהי, שמשה רבנו לא כתב את השמונה פסוקים האחרונות? ספר תורה שחוסר אפילו אות אחת, אין בו קדושת ספר תורה, אומר הרמב״ם, ואין קוראים בו בציבור. הרמב״ם כותב שמצווה לכתוב ספר שולם שנאמר, ועתו כיסו לכם את השירו הזאת, ופירוש רש"י, שירת האזינו את וכיפר את מוצא עמו. ובמסכת גיטין, דף סמך, יש מחלוקת בין רבי יוחנן עם גיסו ריש לוקש, איך התורה ניתנה. רבי יוחנן אומר, התורה נכתבה פרשיות פרשיות, ואחר כך נדבק, נתפר. ריש לוקש אומר, התורה ניתנה מודבק, לקוח את ספר התורה הזה. פוסק הרמב״ם, אסור לכתוב מגילה לתינוק, כמו ריש לוקש. והריב חולק, מותר לכתוב פרשיות פרשיות, כמו רבי יוחנן. הבית יוסף מחמיר כהרמב״ם, והרמב״ם מתיר לכתוב כמו הריף, כמו רבי יוחנן. הרב עובדיה יוסף אוסר לכתוב פרשיות קטורת, אשכנזים מתירים. אומר הרמב״ם, ולפי שאין כוספים פרשיות פרשיות לשיטתו כריש לוקש, אי אפשר לכתוב פרשיות האזינו בלבד, צריך לכתוב כל התורה כולו, מבראשית עד לעיני כל ישראל. ומה שכתוב, ועתו כיספו לכם את השירו הזאת, לא השירו הזאת בלבד, אלא ספר שיש בו את השירו הזאת. כך אומר הרמב״ם. החתם סופר נפטר עם שאלה שלא פשט. הוא שאל כמה גדול לעולם ולא ענו לו. ועתו כיספו לכם פירושו, כל התורה כולו, שאין כוספים פרשיות פרשיות. לא כותבים מזוזות ותפילין? מה נשתנה תפילין מפרשת האזינו, או לכל הפחות ספר דבורים, לא כל ספר תורה? ובאמת, השגס אריה שאל את זה. אלו שהחסם סופר לא הסתכל בספר שגס אריה, הוא כותב על זה שאינו מסתכל בספרים של האחרונים. וזו שאלה קשה מאוד. אולי מוקו מניחו לי מן השמיים להסגדר בו. מצווה כסיבה ספר תורה יש לו שלבים. לפי רבי יוחנן, התורה פרשיות פרשיות ניתנו, ואחר כך ידביק. כל זמן שלא ידביק, המצווה של כתיבה היה מה שניתן לכתוב. אחר שידביק, נשתנה המצווה לכתוב כל ספר שולם. כמו שאומר בחגיגו, דפית חסום את א', מוסרו הכוסוב לחכומים. במלאכת חול המועד, שהם דרייסל לפי עריף. החכומים בוררים מהי מלאכת מן התורה. אז משה רבנו אמר ליהושע, לקוח את ספר התורה הזה, מה שיש לך, זה את מצווה. ושם אותו בצד הארון.
הוא אומר לכלל ישראל, ואתו כיספו לכם את השירו הזאת, פרשת הזינו בלבד, וזה מן התורה היום, ואתו היום, אחרי מיסס משה רבנו, ויהושע יכתוב עוד 8 פסוקים ומדביק כל היריות, אז ישתנה המצווה כי מסרו לו הכוסוב ביד החומים. וזה שומר הרמב״ם. ועכשיו, שאין כוסבים, פרשיוס פרשיוס צריך לכתוב ספר שולם. ולמה לא ספר דבורים בלבד? ואונסו השירו הזאת, פרשת הזינו הוא תוכחו על תרייק מצוות. אם כן צריך לכתוב כל 5 חומשי תורו. ואתם מדבקים בדינוי אליכם, חיים כולכם היום.